שלוש, שתיים, אחת, ולוגמס יום תשע. קדימה, מיכל מחכה לך. ולוגמס 2022. בונה טובה. בוקר טוב למי שטוב, וגם למי שלא, כדי שיהיה לכם טוב. אז אם אתם מזהים או שלא, אני לא במקלחת בבית שלי. מי שראה את הבלוג הקודם אז בטח יודע איפה אני. רמז קטן, בואו נראה אם זה יעלה לכם נוסטלגיה. תגידו לי אם ראיתם את זה. השטג 24 שעות במקלחת ובשירותים. אומייגאד, מסוג הדברים שאני לעולם לא אעשה שוב. במעבר חד לארוחת צהריים, תודה רבה לאימוש ואבוש שהכינו אותה. לא אימוש ולא אבוש, אל תקטיני אותנו. ימי, ימי מאמי. אבא ואמא, לא להקטין בבקשה. מה נשמע אופי? אוכלת טעים? מאוד. תודה רבה. תודה לאבא. אין עליכם בעולם. מי צריך מקדונלדס כשיש מעשה ידיים? מוקבנג! לא רוצה להצטרף? אתה אוהב עם בצל? גם אני רוצה בצל. תודה. יומי! הוספתי גם מיונז וקטשופ, אני אוהבת להרבב ביחד את הרטבים. יאללה, ביס ראשון, בוא נראה אם זה טעים. מבחן הטעימה. ברור. אני לא צריכה יותר פיתה. יומי! אמיץ שאבא שחט לך? לא רואים? סלט כרוב, שאימא הכינה. וואו, אבא, מאוד טעים. גם הסלט כרוב שלי מאוד טעים. מפית? בסדר. וואי, זאתי לוחמת עד הסוף. נראה שטח. זה המזל שהיא עשתה, כל הכבוד. מה אכלתם לארוחת צהריים? לא, אבל שיתנו גם מתכון. אבל אם הם לא ביקלו את זה? ישאלו את מי שבישל, זה הכי כיף. לאחר כמה שעות נסעתי לבית קפה, עשיתי לעצמי ככה דייט, נשנשתי לעצמי עוגת גזר, מלאו בי כל מיני מחשבות כאלה על החיים, ווואלה תנסו את זה גם, ככה תצאו לדייט עם עצמכם, וזהו, חזרתי הביתה. יואו, אומייגאד, אני אחת העייפות. הגעתי לנקודה הזאת, זה תמיד קורה לי בכל ולוגמס, אחרי איזה שבוע נופלת עליי על... אני לא מצליחה לדבר מרוב שאני עייפה. נופלת עליי עייפות, לא ישנה הרבה, שזה לא טוב, עורכת כל יום, מצלמת כל יום, אז פשוט יוצא מצב שאני לא ממש מרשה לעצמי לנוח, שזה לא טוב. אני באמת לא ממליצה לכם ללמוד ממני, אני פשוט מאוד אוהבת לעמוד בדברים שלי, כאילו במילים שלי. כאילו אם אני מבטיחה משהו, אז אני כזה מרגישה שאני חייבת לקיים אותו, וגם לא בא לי לוותר לעצמי, כי אני מרגישה שאני עדיין יכולה. כאילו עדיין נשארו בי כוחות. אני באתי להירדם, אבל לא, לא, לא. בקושי צילמתי היום תוכן. השעה עכשיו, יואו, זה מגרה, אימאלה. 5:35. אני אומרת שנעשה עכשיו את פינת הוולוגמס. לגבי החידה של הוולוג הקודם, מסתבר שיש שתי תשובות בדיעבד. התשובה שאני חשבתי עליה זה אור. כל הכבוד לתוהר גרשון. ויש לנו עוד תשובה שמלא מכם רשמתם. ליטרלי האוויר שאנחנו נושמים. אז מחיאות כפיים לעדי בוקאי. אם אתם שומעים ברקע כל מיני רעשים כזה של כדורגל, אבא שלי צופה במונדיאל. שומעים אוהדים. אז הפעם אני הולכת לשאול את אימא שלי את חידת הוולוגמס, בוא נראה אם תעני נכון, ובוא נראה אם גם אתם תצליחו לענות על זה. אני יכול לבכות, אבל אין לי עיניים. אני יכול לעוף, אבל אין לי כנפיים. מה אני? מה, את מי רמז? אני לא יכולה לתת לך רמז. אז התשובה היא... שלום לך מתוק, מה נשמע? בסדר. אמא מדובבת אותו ויעל מחזיקה אותו. איך קוראים לך? מתוק, או, מטריד, מה אתה עושה? מישהו הרשה לך לשבת עליי? אני מאוהבת. My mother, she's right here, mommy! אני מאוהבת. כנסו לערוץ שלי. נכון. אתם מסקטים, יש שם בישולים ממש קלים. אפשר לעזור לאמא, לאמא, לסבא, לסבתא, לדוד ודודה. אני אשים לכם קישור לערוץ של אימוש, אימא, כי היא שונאת שאני אומרת אימוש. לא שונאת, אני מעדיפה, אימא. כשאני אומרת אימוש, היא אומרת לי, מיכל, די! לכו לסרטון החדש שאימא שלי העלתה, ותגיבו שם, הגעתי ממיכל, בוא נראה כמה מכם יגיבו את זה. יש הרבה שבאמת מגיעים ואומרים,
כן? רק שתדעו שאימא שלי מאוד מעריכה את זה, והיא מתלהבת. מאוד מתלהבת. ובשירים שאני כותבת, אם ראיתם, אחת הצופות שלך הציעה לי, אמרה לי, למה שלא תקריאי את השיר? ואז למחרת עשיתי סרטון. באמת? נסעתי, כמו שאת התחלת ועשית סרטונים, שמתי ציוד באוטו, לקחתי כיסא, ישבתי באמצע השביל, ולא משנה לי, עברו אנשים עם כלבים, עשו, את יודעת, הכלבים. ולא היה אכפת לך. ממש לא. איזה ביטחון, כל הכבוד. זה לא עניין של ביטחון, זה הכל בסדר. כל עוד את לא פוגעת באיש, את יכולה לעשות מה שאת רוצה. נכון, עוד לשים פס. אנחנו עכשיו הולכים לעשות ביחד מבשלים עם מיכל ופאו פאו. או יותר נכון יעל, אבל יעל לא רוצה שתראו אותה. אז פאו פאו מחליף אותה. ויעל הולכת לעשות לו את הדיבוב המעצבן. והוא הולך לבשל איתי. לאן אתה הולך? אוקיי, בוא נתחיל. קוראים לזה שבלולי פיצה? זה פשוט פיצה שנראית כמו שבלול, בורקס פיצה. אגב, המתכון לקחנו מאתר של פלפלת. המצרכים שאנחנו צריכים הם בצק אלים מרודד, רסק עגבניות, גבינה צהובה, זיתים או כל תוספת אחרת שתרצו, טיפה אורגנו, ביצה אחת וסום סום. תכלס זה מתכון ממש קל שאפשר להכין את זה בכמה דקות. סקלים! מושלם! אפשר תכלס לחתוך את זה עם סכין, או הכי נוח זה מספריים. כמו שאתם רואים, הבצק טיפה עבה, דיאל הולכת עכשיו לרדד אותו, ככה שטיפ טיפה יהיה יותר דק. תראו איך הוא יושב כאן בשקט. מבטיחה לכם שלא התחרפנתי, אני לא באמת מדברת לבובה. פשוט הוא מתוק, אי אפשר שלא להעניק לו חיים. אני מדברת עם בובות כל הזמן. את קוראת לו בובה? סליחה, כאילו הוא בן אדם. מה זה הזלזול הזה? לא, לא, צודק. אנחנו הולכות לערבב עכשיו את הרסק עגבניות ביחד עם האורגנו שלנו, ככה שיוסיף יותר טעם. יש לי רעיון ממש טוב, הרי זה בורקס פיצה, ויש לנו תערובת טיבול לפיצה. לדעתי זה יהיה ממש טוב, כי אני תמיד שמה איזה בטוסטים שלי וזה עושה טעם של פיצה. שמים קצת. בערך. נוסיף. כן. נוסיף טיפה מים, שיהיה טיפה יותר נוזלי. נערב. וככה זה גם יימרח לנו על הכל. השלב הכי כיפי זה פשוט לקחת את כל הרסק, ופשוט למרוח על כל הבצק שלנו. אולי אם בא לכם תעשו את זה עם משהו... כף, משהו יותר גדול, מריד כלשהי. כן, מזרשת. אפשר. ממש כאילו על הכל. לנסות לעשות את זה יותר שווה, אפשר להחליק את זה עם סכין. עכשיו יעל אוש לוקחת את הגבינה שלנו. אם יש לכם גבינה מגורדת, אז מהמם, חסכתם לעצמכם עבודה. אם אין לכם, פשוט תיקחו גבינה צהובה רגילה. תיקחו מגרדת, וככה תגרדו, והנה, בבקשה, קיבלתם גבינה מגורדת בזול יותר, כי אם אני לא טועה, גבינה מגורדת עולה יותר. כן, היא עולה יותר. בסופר. אז יעל חותכת את זה, ככה חוסכת לנו את העבודה יותר מהר. ניקח עוד צהוב גבינה, סתם כי אנחנו אוהבות יותר. לא חייב לערבב עוד גבינה, אבל אם בא לכם שזה יהיה מיוחד, אז וואלה, תפנקו את עצמכם בגבינה אחרת. כן, מה אכפת לכם? לא הבנתי. איזה חלי. מה אכפת לכם? לא הבנתי. אמא שלי לא מרשה לי. תוסיף עוד גבינה, מה אכפת לך? חשוב לסגור כל דבר, לא להשאיר את זה לסוף, חבל. באמת? לא ידעתי. יודעת? די, חידשת לי את אמריקה. לא הרבה יודעים דברים כאלה, אבל אני בן אדם חכם. אלם. כן, אני בן אדם חכם, זכיתי בתור בן אדם חכם. בעולם? לא. בחדר שלי. שימי לנו את הגבינה המגורדת שלנו. תפנקו אם בא לכם. לא להתקמצן. טיפ שלנו אליכם, בעצם לא להגזים עם הגבינה, כי אחרי זה אתם צריכים לגלגל את זה, ואתם לא רוצים שזה יהיה לכם כבד מדי ותסתבכו עם הגלגול. תשימו ככה. עברנו לשלב של הזיתים, או במילים אחרות, יפה, מי זאת החזקה הזאת? יאללה. בהזדמנות זאת, תכתבו לנו בתגובות מה התוספת הכי אהובה עליכם על פיצה? עליי זיתים ירוקים. איך ידעתי שתגידי את זה? יעל אוהבת את הקלאסי, את הבייסיק. וואלה, אני אוהבת זיתים, פטריות. טונה גם לפעמים. לא. אבל כאילו בייסיק זה הכי זיתים. לא, ממש לא. אם כבר בצל, ארטישוק. איך, מה? עם הלא, וואו, ארטישוק זה... את בטח באלה של האננס. יואו, אננס.
לא ניסיתי וואלה האמת. תכלס אפשר פשוט לקנות זיתים חתוכים כבר. חתוכים. אבל אנחנו אוהבות את העבודה הקשה, או יותר נכון זה מה שהיה בבית, בתכלס זה גם לדעתי יותר זול. כאילו תמיד הדברים שבאים מוכנים הם יותר יקרים בסופר. מקסים! תפנקי אותנו בזיתים. אגב גם לא לשים יותר מדי, כי אנחנו אחרי זה נרצה לגלגל את זה ולא בא לנו להסתבך בגלגול. סיימנו, ועכשיו השלב אליו חיכינו. אתם חותכים בצורה הזאת לרצועות. תשימו לב שהרצועה שלכם לא דקה מדי, אבל גם לא עבה מדי. בערך כמו שיעל חותכת. כן, אני גם לא בדיוק יודעת מה אני עושה. היא עושה את זה בינוני. אתם יכולים לעשות את זה עם סכין, או הכי נוח זה באמת החותך פיצה הזה, המעוגל. וממש תעשו חזק, שתוכלו לחתוך את כל הבצק. סך הכל יצא לנו 8 שורות. יאללה, עכשיו זה השלב הכי כיפי. אז יעל עכשיו בעצם מגלגלת את ה... בוינג בוינג. את הבצק שלנו. אז כמו שאתם רואים, היא מגלגלת את זה לפי אפילו יצא מאוד עבה, אז מעניין מה יהיה. כן, יצא מאוד עבה. יכול להיות שיצא גדול, שזה כיף. כן. ותשימו לב שאתם מהדקים את זה כשאתם מגלגלים, טיפה לוחצים, רק לא יותר מדי, כדי שהתוספות לא ייצאו לכם. בלבלי אותו, אל תעשי לו חשבון. או יותר נכון, גלגלי אותו עד שלא יוכל לישון. גלגלי אותו, קדימה יעל, גלגלי כמו שגלגלת אותי. גלגלי אותו, גלגלי. מסכן אבא, הוא כזה דה, אני רוצה לשמוע כדורגל. לא נרשמתי לזה. תקשיבי יעל הטובה, זה אפילו לא מבשלים עם מיכל, זה מבשלים עם יעל. לא, פתאום זה לא יוצא טוב, אז עדיף שזה יהיה עלייך, לא עליי. כן, טוב, אז מבשלים עם מיכל. ועכשיו אתם פשוט מועכים את זה למטה, כלפי רגע, לסגור איזה יפה. ופוחיק ופוחיק. יפה. דו, רש רקע. תעשי. פוחיק. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת ביצה ואני אומרת לה קוקוריקו. שוברת אותה ו... חתיכות שוברת אותה. שוברת לה את הצורה ונפלה שיק שיק ומערבבת אותה. שייק איט אוף, שייק איט אוף. בורקס מטפי האורס. סתם ביצה אחת ושיק שיק. עכשיו מה שעושים, לוקחים את המברשת, ממש מכסים. הביצה בעצם גם מקשרת את הכל ביחד, גם גורמת לזה שבתנור זה באמת יקבל צבע ויושר כמו שצריך, לא לפחד. מישהי טבעוני לא חייב, פשוט זה יצא קצת אחרת אולי. והכל בסדר, יש גם תחליפים טבעוניים. כן, אתם יכולים לשים גבינה טבעונית, אתם לא צריכים לשים ביצה. השלב של הביצה לא חובה, זה רק כזה גורם לזה להבריק. מקשר הזה, זה כן עוזר באפייה. מדביק הכל ביחד. אבל בדיוק, יש עוד הרבה דברים אחרים שיכולים. אפשר להשתמש בשמן? בשמן לא הייתי ממליצה. שמן יותר משזף בקטע אפילו של שריפה. וגם תשימו לב שאתם שמים בדפנות, ומהביצה שנשארה תעשו חביתה. ככה לא תזרקו אוכל. וזה השלב שצריך להיות באמת מהירים. ישר אחרי שסיימתם עם הביצה, אז אתם שמים את הסומסום מעל, כי הביצה תתייבש לכם, אתם יודעים, אחרי זמן מסוים. אז זה מהר כזה, תשימו סומסום. זהו, סיימנו. נכניס את זה לתנור שחומה מראש, ונשים את זה ל-180 מעלות למשך בין 20 ל-25 דקות. אגב, יש לי טריק מגניב ללמד אתכם למי שלא מכיר. אם אין לכם כוח לטגן ביצה, אז אני לוקחת את השאריות של הביצה שנשארה לנו, שימו את זה בצלחת, תשברו את הביצה, תשקשקו, תעשו מה שבא לכם, מכניסים את זה למיקרוגל לדקה. מוכן. וואה, חם. ראיתם? לא שמתי שמן, לא הדלקתי אש, לא צריכה מחבת. יש לי חביתה מוכנה. ותראו איזה יפה זה יוצא. טעים. סיימתי. רגע, איך אני נראית? מיליון דולר. אני נותנת לאמא את התענוג להגיד את מה שאני תמיד אומרת בכל ולוג. אני מתרגשת. איך קוראים לה? בלה. שלום בלה. אהלן, היי, נפל לי הכתר. הכתר של המלכה, נפל לך הכתר. לא נורא. הכי מלכתי. תודה, כוכבת הרשת, מיכל, מצב. אני נרשמתי לערוץ שלך ואני הפעלתי את הפעמון, ואני ממליצה לכל המב בעדר, לכל הכבשים והטלאים, לכולם, ולכל הילדים שעוברים מבית הספר ולאימהות. אני קוראת הרבה, מיכל. מיכל, שמעתי שאת קוראת הרבה. אני לא קוראת בכלל.
אבל זה לא טוב, כל הכבוד לך שאת קוראת אבל. כן, כן, נו מה אני אעשה, אני חברה של... אופרה? אמא שלך. אופי? כן, אופי, איך יודעת? אני יודעת, כי ליטרלי את אמא שלי מדובבת אותך. אנחנו גם מדברות על גבינות כל היום, גבינת עיזים, גבינת פתה, גבינת קשה, קמבבר, קמבבר. קממבר. נכון, אני נרשמתי גם לאינסטגרם, בטיק טוק, יואו, אני מתה מצחוק. את עוקבת אחריי באינסטגרם ובטיק טוק? כן, גם אחרי, ניקיטה, ניקיטה, חבר שלך, מתי אתם מתחתנים? אני מבטיחה לכם שאימא שלי צינית לגמרי. מתי היא התלטתה? יחשבו שהתחרפנו, אימא. אל תשכחו לחייך! זה גם, אבל אני גם אומרת... לפרגן בלייק, בטח. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. בלה, הלייקנית, כי היא עושה לייקים. לייקנית, כן? לייקנית קוטג'. אוקיי, נראה לי זה מספיק היום. אני קוראת ספר, מפריעה לי, שבת שלום. אוקיי, שבת שלום להתראות. זה מוכן, יאללה, בוא נראה איך זה. יצא טוב. זה נראה כל כך טעימי. והגיע הערב, וזה יום שישי, אז עשינו קידוש. קיבלנו, בחרת אותנו, קידשתנו כל העמים. שבת קודשך, באהבה ורצו לחתנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. אמן. תודה. וואי, זה נראה מושלם. סיוון גם אוכלת איתנו בקידוש. אני אצלם אתכם לבלוג. גם את מצלמת ולוג? אני אשים לכם קישור של הערוץ של סיוון בתיבת מידע למטה, זה תמיד מופיע. I speak in English in my blogs. נכון, היא מדברת באנגלית כי היא בקנדה. תקשיבו, הבורקס פיצה יצא טעים בקטע מפחיד. וואו, נהניתי מכל ביס, באמת, אם אתם מנסים את זה. אז תגידו לי, תעלו את זה לסטורי, אני אשתף את זה. אני לגמרי ממליצה לכם, ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!